שלום לכם, אנחנו היום בשיעור על התאמת מספר לכמות. כאן כתוב לי, יש לי עכשיו צבע אדום, השלימו את מספר בעלי הכנף בכל טור בטבלה, הווה נמנה. אז יש לנו כאן טורים, אתם רואים, זאת הכמות. כמה יש לנו בטור הראשון? זה, אני מסתכלת על זה, ואני כותבת פה, אני רואה אחד. כמה יש לי פה? אחד ועוד אחד, שניים. כמה יש לי פה? אחד, שניים, שלושה. שלושה. כמה יש לי פה? אחד, שניים, שלושה, ארבעה. אני אכתוב פה ארבעה. כן? זה ברור? יפה. תודה רבה ולהתראות בשיעור.